יותר, אבל בדרך, אבל כשהשתחררנו לפני השחרור, הודיעו לנו שאסור לקחת שום דבר כתוב. זה נשאר בירדן? נשאר, או חיסלתי את זה. אז אנחנו... הקרב האחרון. בדיוק, נתקדם, חג הפסח, שאת הזכרת, שאת זוכרת את, את הסדר. הסדר, ב... אבל לא רק זה, לא השיירה הגדולה... נבי דניאל. שנגמרה בנבי דניאל, כן. דרך חזרה, היא זאת הייתה השיירה האחרונה, שהביאה מזון, כל מה שהיינו צריכים, תחמושת, קצת נשק, הביאה לגוש, ולא ידענו מתי תבוא, וזה היה שבוע, שבועיים לפני פסח. כן, זה היה מיד אחרי פורים. כן, אז זה היה קרוב לפסח. זה היה פסח הראשון שאכלתי אורז, כי אשכנזים לא אוכלים אורז. אני זוכרת שספרנו את המצות לכל אחד. הבחורים קיבלו לצהריים 3 מצות, הבנות קיבלו 1 או 2. זהו, ומים. באותם שבועות חסכנו במים בצורה, ככל שהתקרב הסוף, החיסכון היה ממש, בשבוע האחרון, אני לא זוכרת שהתרחצנו. וגם בשתייה, חסכנו וחסכנו. וחשוב לי לספר את זה, מפני שביום האחרון, כשחיכינו לצלב האדום שיבוא לקחת אותנו. אגב, יום לפני כבר ידע, אחרי ששמענו מלכה נפלה, התאספנו כל מי שהיה בקרבת מקום, כי לא כולם הגיעו לקיבוץ, נלחמו עוד בסביבה. התאספנו בבור, היה לנו איזה בור על יד הלול. התאספנו לאספת חברים אחרונה. ואז גרשון שפט כמרכז פנים, שאל כפר עציון, איננה. מה אנחנו עושים? האם אנחנו מרימים ידיים או ממשיכים להילחם? אני בלי מחשבה הרמתי יד, ממשיכים להילחם. עכשיו, אני לא גיבורה, בכלל לא. אבל כבר קודם ראיתם כמה אני דבקה במטרה. וטוב, כל כך הרבה הלכו, אז גם מפה, גם אנחנו תורמים. אבל לא נעזור. קודם כל, איך מרימים ידיים? אתם יודעים שאני חזרתי כמה שנים לא סיפרתי שהייתי בשבי. לא סיפרתי, כי התביישתי. השפלה. אני הייתי בשבי. אני הרמתי ידיים, אבל זה לא נכון. לא אנחנו החלטנו על ההליכה. קודם כל, לא אנחנו החלטנו. הסוכנות היהודית הודיעה לנו בערב. אנחנו, אתם מחר, הבחורים יוצאים לשבי, הבחורות יוצאות לירושלים.
זאת החלטה של הסוכנות היהודית, וזה סיכום עם הצלב האדום. מחר יבואו אליכם בשעות הבוקר, 6-7, לא חשוב שהם באו ב-10-11, ואתם ייקחו את הבחורים לשבי, את ה... שכחתי לנתק. אז הודיעו שעליכם לשבי, והבנים לשבי והבנות ירושלים. וזהו, ואין, לא מתווכחים, ולא, זאת ההחלטה של הסוכנות היהודית. הסוכנות היהודית הייתה אז הממשלה, כאילו היא שהכתיבה מי ילך לאן, ואנחנו החלטנו, זאת אומרת שאני לא נכנעתי. אני לא הצבעתי אף באף שלב על כניעה. אז לא הייתי צריכה כל כך להרגיש לא טוב עם עצמי. אבל בכל זאת. אז אתם שמעתם שמלכה נפלה, ואז... מה הם? אז הייתה... זה היה ביום חמישי, בדלת באייר. דלת באייר, יום חמישי. וכמה שעות אחרי זה, אז הייתה הצבעה, והרוב הצביע לא להיכנע. כמה שעות אחרי זה קיבלנו את ההוראה מהסוכנות, ואז החלטנו, אנחנו לא משאירים נשק שלם, שהערבים ישמרו עליו, יזכו בו, אנחנו לא משאירים כלום, מה שאפשר לחסל, לשבור, לזרוק, לאבד, עשינו, ורק מה שעושים לי, השארנו בשביל למסור להם. היה צריך, הרי נלחמנו, הם הרגישו, לא עזר לנו. הבנות הרגישו שהן לוחמות כמו הבנים? בהחלט. בהחלט. רוב, חלק קטן, חלק מהחברים יצאו לכביש ולגבעה הצהובה וגבעת האוכף, ואני כבר לא דמין זר, אני כבר לא זוכרת את כל השמות, אבל, והם לחמו שם, שם לא היו בנות. אבל השמירות מסביב, התצפיות שערכנו, זה היה לנו חלק בדיוק, הם לא שמרו יותר מאשר אנחנו. היי באייר. היי באייר, מגיע, כבר אין נשק, אין לי שום רובה תחת המיטה. המסמר יתום למעלה עם השפעת הרימונים. וזהו, אנחנו... יושבים ליד השעה, אז אסור לנו להוציא שום דבר מהקיבוץ. אין בגדים, אין מזוודה, אין כלום. כמו שאנחנו. אז הציעו לנו ללבוש בגד על בגד כמה שאפשר. אז היה יום אומנם אביב, אז כמה אפשר וכמה בכלל היה לנו. זהו. אז... וישבנו ליד השער לחכות לצלב האדום. דיברנו, זאת הייתה הזדמנות לחברים להחליף תמונות, להגיד דברים שאולי רצו להגיד במשך אחד לשני או אחד לשנייה, שלא העיזו, לא היה נעים, וזאת הזדמנות. כולם ביקשו, תלכו להורים שלנו, תרגיעו אותם, הבנים, כי אנחנו נוסעות לירושלים. וישבנו, פתחנו, היו לנו ארבעה טנקים גדולים, בערך יותר גדולים מהמקרר הזה,
מלאי מים שכל כך חסכנו אותם, פתחנו את כל הברזים, והמים זורמים ואנחנו מדברים בינינו ומחכים. אני, המים הזורמים האלה גרמו לי לטראומה. כשחזרתי, כל ברז מטפטף אצל שכנים, אני שמעתי, ולא יכולתי לשאת את זה. הגננות בפיקוחי ידעו שאסור שיהיה ברז מקולקל בגן שלהם, כי הם היו מקבלות ממני מנה בלתי פרופורציונלית לעניין. זה ממש הרגשתי לא טוב כששמעתי את המים האלה. ואז באים... לא רציתם שאפילו מים יקבלו... נכון. מים זאת הייתה הבעיה של כל יושבי ההר. כן. למה שהם ייהנו ממה שאנחנו כל כך כל כך חסכנו מעצמנו? מוטב שהאדמה תרווה. אחרי הכל, אומנם עכשיו לא תהיה שלנו, אבל היא אדמת ארץ ישראל. אז אתם מחכים לצלב האדום. ופתאום כל ההרים מסביב משחירים מהערבים שבאים לשלול שלל, ומי יודע, אולי גם לתקוף אותנו, הצלב האדום לא מגיע. והם יורדים ומתקרבים ומתקרבים, ואין צלב אדום, לא רואים אף אחד, אף מכונית לא באה, ואנחנו יושבים שם. אני קראתי לחברה שלי, לאחת החברות, שרה דבר, כבר לא בחיים, ואמרתי לה, בואי נלך לספרייה להציל כמה ספרים. ננסה, ניקח. מצאנו איזה סמיכת צמר, מילינו אותה בלי לבדוק איזה ספרים אנחנו לוקחות, זרקנו לזה, ושתינו, כל אחת החזיקה בשני קצוות, וככה הלכנו למכוניות, לא יודעת איך לקרוא לזה, זה מסעיות של בהמות. זאת אומרת שהן פתוחות ויש סליחה, כמה שלבים כדי שהבהמות, בהמות כנראה פרות או סוסים, שהן יוכלו לנשום, שהגוף יהיה בחוץ, אבל הן והדפנות היו קצת יותר גבוהות, אבל זהו, בכאלה הובילו אותנו לחברון. בוודאי מאנשים אחרים שמעתם איך בדרך לחברון, כשהגענו לחברון, איך כל האנשים התאספו, כולם צעקו דיר יסין ועשו תנועות של שחיטה, שמגיע לנו שחיטה, ודיר יסין ודיר יסין כל הדרך. אבל מתיה, מה את עושה בחברון? אמרו לך ירושלים. נכון, אז אמרו שבינתיים כולם מגיעים לחברון. מה, הם יוותרו על להציג אותנו? הרי כולנו ישבנו גלויים, עמדנו גלויים. לא היה מקום ישיבה. האנשי הליגיון ישבו בקצה והגענו אלינו. אנשי הליגיון אמרו לנו, יש לנו פקודה מהמלך אבדאללה שלא נוגעים באף אחד לרעה, ובעיקר לשמור על הבנות. אף שערה לא תיפול מראשיהם. אז זה נתן קצת יותר ביטחון. היה קל להבחין בין ליגיונר לבין הכפריים באותם... הם היו עם מדים. עם מדים. זו לא הייתה בכלל שאלה. אז הגעתם לחברון. הגענו לחברון. קודם כל נתנו לנו קופסאות בשר.
זה היה פעם ראשונה ואחרונה שקיבלנו בשר. קופסאות מהצבא הבריטי. אז כמובן אנחנו לא רצינו לאכול, הדתיות. אבל בחברון הפרידו אותנו. המשטרה בנויה כמו חטא. בצד אחד היו הבנות, בצד אחד של החטא, בצד השני היו הבחורים. ואני לא זוכרת איך הם שלחו לנו הודעה, לא זוכרת באיזה, יכול להיות עם אחד החיילים, לא אנשי הלגיון, אחד, אולי כן, אחד הפשוטים, אחד הסוערים, שמותר לנו לאכול את בשר, אנחנו לא יודעים כמה זמן אנחנו נהיה, ומה יהיה העתיד, ולכן כדי להחזיק את הנפש, גם כבר כל השבוע האחרון לא אכלנו, אז מותר לכם. אני רק טעמתי ופשוט לא יכולתי, הוא היה מאוד טעים, אבל אמרתי לא, אני לא רוצה, זהו. לא אכלתי שבוע, אז גם הלאה אפשר. לא נורא. אבל הרבה חברות עשו כך. ואני לא... כנראה שהבחורים כן אכלו. אבל... למחרת, שבת, לוקחים אותנו לירושלים. אבל לפני שלוקחים אותנו, מוציאים אותנו מהבניין המשטרה. וראש העיר ג'אבר עומד על איזה סלע מוגבה מולנו. בצלם וצריך לצלם אותנו. אנחנו באופן טבעי כולנו הורדנו את הראש שלא... מה אתן מורידות את הראש? הוא צועק. מה בכלל, למה אנחנו צריכים להכיל אתכם פה? אתם הרגתם בנו. ותראו כמה אנחנו הומניים, ואנחנו עוד מאכילים אתכם, מסיעים אתכם. מה? לשחוט אתכם היה צריך. משהו כזה ועוד וכו'. דברי הסתה. כן, דברי אהבה. ואנחנו עולים, פה אני לא זוכרת על איזה כלי רכב אנחנו עולים, מגיעים לבית לחם ואז עוצרים אותנו. עוצרים אותנו, הם, הערבים התכוננו, רמת רחל הייתה ועברה ידיים כמה פעמים וכנראה שהערבים התכוננו להתקיף אותה שוב, ולא יכולנו לעבור. אז הכניסו אותנו למשטרת בית לחם. בהתחלה מקמות חשבו למקם אותנו בקומה הראשונה, אבל פתאום הזעקה. הזעקה, אז אנחנו לא יכולים להישאר למטה, כי כל המגויסים שלהם באו לקחת נשק מהמשטרה. אז העלו אותנו מיד לקומה השנייה, היינו אנחנו, והפצועים. והפצועים היו מאוד קרובים לחדר, לאולם הזה של הקומה השנייה, הזהירו אותנו שמי שיעמוד על יד החלון ינזק, יקבל עונש מהם. הם כבר לא אמרו, אנחנו נשמור עליכם מהבדל הציבה. אבל איך אפשר לא לעמוד ליד החלון? ראינו את הקרב הזה כמו על כף יד. של רמת רחל, את מתכוונת? מה? הקרב של רמת רחל. כן, הקרב של רמת רחל.
לא התקרבנו. אני חושבת, אז חשבתי שהם לא ירשו לנו להתקרב לחלונות, שמה אנחנו ניתן לחיילים שלנו סימנים, אני לא יודעת, זה אבל סתם דמיון שלי. זהו, ונשארנו, נשארנו שם כמה ימים טובים, לא יכולה להגיד לך מספר, לא ספרתי את זה, לא היו, לא היה תאריך בימים האלה. שם בבית לחם היה ממש רעב. כמה חברים שנשלחו לבית החולים, חברים מהפצועים שהיו איתנו, סיפרו שנשים באו לעבוד בבית החולים רק תמורת חצי פיתה. ואז, אבל גם לנו לא היה להם מה לתת. וכיוון שאחד ההתפצלויות, חדר הפצועים היה החדר, יצא מהחדר שלנו. אז כמובן גם הרופאים היו איתנו. ואחד הרופאים דיבר עם מישהו שיש לו השפעה על השבועים, ואמר לו, זה אי אפשר שהבנות אוכלנה והפצועים רק חתיכת פיתה ביום. אתם חייבים לתת או ירקות או איזה ירק או משהו. הם הביאו שמן זית, אבל אני חשבתי שהשי שקיבלנו, קופסת השמן זית, היא הזכירה לי את השמן זית הזה. אבל השמן זית היה כסמיך, הוא לא היה מזוקק, הוא לא היה, והיה לו ריח. לא יכולנו, אבל הרופא עמד, והכריח כל אחת לטבול את החתיכת פיתה. קיבלנו חתיכת פיתה בגודל כף היד, שצריכה הייתה להספיק לכל היום. זה היה הרופא דוקטור וינסבורג שהיה בכפר עציון, שאני מספרת עליו? כן. היה עוד רופא, היו, אני כבר לא זוכרת את השמות, אבל ידעתי, הם היו, דווקא איתם היו לנו יחסים קרובים, כי גרנו יחד. כן. עכשיו, לא היו פצועים מראש, מעין צורים אז. לא. הפצועים היו מכפר עציון. מבית המילים. ומהחיילים, מהתגבורת. כל אלה שהיו במסעות יצחק בסוף, הרי בית החולים עבר מכפר עציון. אז אתם בבית לחם, בתנאים קשים. מה זה תנאים קשים? לא, לא, לא היה קשה. הקושי היה נפשי. היינו על הרצפה, היה צפוף. אז מה? זה לא נחשב, זה לא הקושי. הקושי הוא... אבל מה שמעניין שהשמן זית הזה, כמו שסננו אותו, היינו סותמות את האף ואוכלות, כי הרופא הכריח. בסוף ממש אהבתי, הלכתי לחפש בירושלים, כששחררו אותי, שמן זית כהה. לא ידעתי איך לקרוא לו, איך זה היה מקולקל, לא יודעת, אבל כמובן לא מצאתי. יום אחד אומרים לנו, אנחנו מחזירים אתכם לחברון. רגע, סליחה. הייתה לי חוויה אישית, הקצינים היו באים לדבר איתנו, להחליף דעות, מה שהם סיפרו כל הזמן, אנחנו מנצחים אתכם. והמוזר הוא שכל הזמן דיברו על פתח תקווה. למה נטפלו לפתח תקווה, גיי בייס? אדמת, אתם לא תכירו, לא תדעו אפילו איפה הייתה פתח תקווה. אדמה חרושה. וזה חזר על עצמו, וחצי תל אביב ונהנה, ובכלל ירושלים היא כולה בידינו.
האמנו כן או לא, אני לא יודעת, אבל זה, זה מה שאומרים. לא הוסיף למצב ראש. ידענו שיש להם דמיון ארוך, אבל אחרי הקרב ברמת רחל, בא קצין אחד עם ערימה של תמונות של הבחורים שלנו, ואני יודעת שאחי הבכור היה מתאמן ברמת רחל, ותמיד, זה לא היו מילואים, אבל כשהוא נקרא, הוא היה, רמת רחל הייתה המקום שלו, והייתי, כשאני הסתכלתי כל הזמן חיפשתי את פניו. דווקא בקרב הזה הוא לא היה שם, הוא היה במקום אחר, בצפון, שלחו אותו. אבל בין התמונות מצאתי ארבע תמונות שאחי נמצא. הוא אומר לי, את רואה את הבחור הזה? בידיים שלי הרגתי אותו. עכשיו להאמין לו כן או לא, אני לא יודעת. על כל פנים, היו שתי תמונות שהוא לבד, של סולו, והיו שתי תמונות שהוא עוד עם קבוצה קטנה של חברים. את ארבע התמונות האלה סילקתי והם נשארו אצלי, נתתי את זה לאחי הבריא והשלם כשחזרתי. נוסעים לחברון. למה לחברון כשאנחנו צריכים לנסוע לירושלים? מה הכיוון הפוך? לא שואלים שאלות, אין את מי לשאול ואין ממי לקבל תשובות. נסענו לחברון, היינו שם, לא יודעת, יום, יומיים, שלושה, לא יודעת. מעניין שסדר הימים בכלל לא... ואז הודיעו לנו נוסעים לרבת עמון. רבת עמון. אולי לפני זה, עם מי את נמצאת בתקופה הזאת? החברות של עין צורים הם... נשארות כקבוד. ביחד. ביחד. והיחד הזה הוא מאוד מאוד תרם לביטחון, להגשת ביטחון. אנחנו אותה קבוצה, עם אותה מטרה, עם אותו עבר, לא עבר רחוק, אבל העבר הקרוב שהוא הכי משמעותי באותם זמנים. אינטנסיבי מאוד. נוסעים, והפעם הכינו לנו אוטובוסים נורמליים. אנחנו נוסעים בדרך לים המלח, שהיא מוכרת לי, ומגיעים לאיזה חורשה, ואז אומרים לנו לצאת. היה לנו חבר יהודה צור, יהודה לב, קראנו לו, הוא היה קטן כזה, והוא אמר, תשמעו, פה זה הסוף שלנו. מי ידע אם יחסלו אותנו פה? מי ידע? אפילו ציפור אין פה ש, שתעביר את הכל. יחסלו, ימרו. אני נורא כעסתי על דיבורים כאלה. מה אתה מוריד את המורל? לא יהרגו אותך ולא יחסלו אותך, ותפסיק לדבר ותשמור כשאתה מפחד, בוא אליי. אני ארגיע אותך. אל תפיץ, אל תדבר. הם אמרו לנו, עכשיו אני לא זוכרת אם היינו צריכים לעלות הר או לרדת הר. אחד משניהם היינו צריכים, והם חששו שהאוטובוסים לא יצליחו עם כל המסע, עם כל הנוסעים, לעבור את המכשול הזה. ולכן אמרו לנו לעצור בחורשה, או לעלות או לרדת מהמקום שהיינו בו, ונפגוש את האוטובוסים במקום. ואכן כך היה. נסענו המון זמן, זה היה נראה לי כמו 24 שעות, אני בדרך, אבל זה לא, זה היה פחות. הגענו בלילה למקום שיש בו כמה אורות.
זה היה המחנה השבויים, מאפרק. אבל לפני, השאירו אותנו עוד באוטובוסים, כנראה היו, והיו צריכים להציג תעודות, שמות, לא יודעת. נשארנו באוטובוסים, ופתאום אנחנו שומעים דיבורים בעברית, התלחשויות. שואלים אותנו, מי אתם? אנחנו אומרים, ומי אתם? אנחנו אנשי העיר העתיקה. הם אמנם נפלו בשבי אחרינו, אבל הם באו לשם לפנינו. לא הייתה להם, לא היה להם הסיבוב הזה, כי המחנה, כשאנחנו נפלנו, המחנה לא היה מוכן. ואז הוא מספר, אתם יודעים, יש ממשלה יהודית, קמה מדינה. לא יכולנו לדעת על הכרזת המדינה, כי אז באותם ימים נסענו. חיכינו לצלב האדום ונסענו. יש השערים פתוחים, המון אלפי עולים באים לארץ, והם סיפרו וסיפרו, ואני כל כך התרגשתי, דמעות זלגו מעיניי, ואני חושבת, וואי, אז באמת זה היה צריך לשמוח באותו יום. הם כל כך התלהבו. ואז סיפרו, סיפרו, עד שבא מישהו מאחוריהם, הצליף בהם וסילק אותם מהשאר. אבל ההקדמה הזאת הייתה מאוד מרגשת, את זה אני לא שוכחת. איך נודע לי על קום המדינה? יש אחרים שאמרו שהם ידעו. אני אומרת, איך ידעתם? זה לא יכול להיות שהם ידעו. אף אחד לא יכול היה לדעת. והערבים לא טרחו לספר לנו. זהו, הגענו לשם. אם אתה רוצה לשמוע, יש לי שתי חוויות אישיות מאוד חזקות מאפרק. האחת, יום אחד מודיעים לי, הבנות התחלקו, מי שרצתה לגור באוהל בנות לבד, מי שלא מפחדת רצתה לגור באוהל בנות, מה פתאום לגור עם בנים. אבל היו כאלה שפחדו והם רצו את הביטחון של הבנים, ואז חילקו את האוהל, וצד אחד בנים, צד אחד בנות. אני הייתי באוהל הבנות. בנות בלבד. כן. לא הייתי גיבורה, אבל גם לא הייתי פחדנית. אני אופטימית בדרך כלל. קוראים לי, ואומרים לי, בשעה הזאת וזאת, את צריכה להתייצב באוהל ההנהלה. ההנהלה הפנימית, כי המחנה התקיים באמת באוטונומיה גמורה. פשוט מנהל אבו עקף ראה שאנחנו מסתדרים כל כך יפה לבד, שהוא לא היה צריך, מסיר מעליו אחריות ו... אולי לא אחריות, אבל עבודה קשה. איך קראו לו? אבו עקף. אבו עקף. ואיך הוא היה בתור... חכה תשמע. אוקיי. אבל לא מטעם אבו עקף, אלא מטעם ההנהלה הפנימית שלנו. קוראים לי. אני בשעה היהודה, ואני מוצאת את... מנכ״ל נהריים שניסה, בלובשטיין, את בלובשטיין, שהוא היה המנהל הפנימי של המחנה, הוא באמת היה אדם נהדר. מוישה בר ממסורת יצחק, ועוד מישהו שלא הכרתי. ובינתיים מתאספות נציגות מכל הקיבוצים,
ומנהריי, מכל הקיבוצים, מכל הגופים שהיו, מנהריים, ממסעות ורבטים, ואני הייתי נציגה של אינצורים, מהנציגה של מגויסות. זהו, אז היינו קבוצה, ובלובשטיין מדבר ואומר, אנחנו קיבלנו הוראה לבחור קבוצת בנות שבעוד רבע שעה אתן תתייצבנה ליד הגדר עם הפנים החוצה, עם הגב אל המחנה. לא, הוא קודם הקדים עם הגב אל המחנה ואסור לכם להסתובב. ובשביל מה? כל אחד שואל, מה המטרה? אני לא יודע. אבל מה שעוד אני רוצה להגיד לכם, שאף שבוי לא לאף שבוי לא יותר להסתובב במחנה. הם צריכים, כולם יהיו באוהלים, ואסור להם אפילו להפשיל את יריעות האוהל. זהו. זה התחיל להפחיד. עם הגב אל המחנה, וכל הבחור, כל היתר יהיו באוהלים סגורים. למה? מה? קודה. יצאנו בעוד רבע שעה, הגעתי לגדר, מזל שלא אמרו לנו גם לא לדבר. זה היה מותר לנו, לא לסובב את הראש ולא... עמדנו, חיכינו, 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 כלום. אז אנחנו רואים איזה גל של אבק עולה, מתקרב אלינו. שלוש מכוניות שחורות, מבריקות, יפהפיות, ארוכות, מגיעות, מתקרבות אלינו, ומהם יוצאות נשים. המלכה, אשתו של עבדאללה, וכמה נשים מנשות הארמון. וזהו, והתחילה שיחה בינינו, מה שלומכן, איך אתן מרגישות פה, האם, איך היחס אליכן, מה חסר לכן, מה הייתן רוצות שיהיה לכן ואין. אז כמובן אמרנו על היחס שהוא בסדר, לא מצוין, בסדר, אין תלונות, אבל צרכים היגייניים אנחנו חייבות לקבל. אין לנו, אין, וצריך. אז הייתה אחת עם פנקס ומשמה, ומה בדיוק, ופירטנו מה אנחנו רוצות. ואז פתאום, בלי להגיד שלום, בלי להגיד תודה, בלי כלום, מהר נכנסות, ואז הסתבר, ואנחנו כבר מתחילות לשמוע רעש מאחור, מהמחנה, כמה בחורים לא הצליחו להתאפק, והם יצאו לראות מה עושים לנו. ואז הם קיבלו מכות והתחיל רעש, הם ראו בחורים יוצאים, אז הם נכנסו למכוניות ונסעו בחזרה. זאת חוויה אחת. בעצם שנייה, כי החוויה הראשונה באמת עוצמתית הייתה הפגיעה לחישות, כשבאנו ליד, מחוץ ל... המדינה קמה. כן. זה באמת היה כאילו כמו חלום.
עכשיו יום ה... איך דיברתם אז עם המלכה? אנגלית הייתה שפה. כן. כולנו היינו קרובות לבית ספר, הרי רק אמרנו, זה היה... עוד לא הספקנו לשכוח את האנגלית. זה היה בסדר. היום האחרון בערב מודיעים לנו, מחר הבנות משתחררות. בשמחה. אבל אסור לקחת שום דבר בכתב. שום דבר אחר לא דיברו, מפני שלא היה לנו מה לקחת. לא הבאנו ולא לקחנו, ולא היה מה לקחת. אני לא מספרת על האוכל, אני לא מספרת על המפקדים הנוראים שהיו לנו. אבל, בטח שמעתם. כן, אבל אבו עקף, בכל זאת, איך הוא היה? עכשיו תשמע. עכשיו תשמע. היום האחרון עושים לנו, הבנות מתאספות במקום שאמרו לנו, עושים מפקד קצר, הפעם בעמידה. כל המפקדים היו בשפיפה, והספירות, הם ספרו אותנו והתבלבלו, ועוד פעם, ועוד פעם, ומכאן, לא, פה זה לא נכון, המספר לא נכון, זה היה. זה היה מפקד קצר, בעמידה, מכובד, יפה מאוד. עכשיו אבו עקף מדבר. תשמעו בנו, היום אתם משתחררים, אבל למה לכם? אין לכם לאן לבוא. ירושלים כולה בידינו. חיכיתי לפתח תקווה. תל אביב חצי רק. והזכיר עוד כמה שמות, ופתח תקווה סוף סוף חרושה לגמרי. טוב, שמענו בשקט. אני מציע לכם, תשמע טוב, אני אביא הנה בחורים הכי טובים שיש לנו. אני יודע שבכל מקום שיש יהודי, אפילו רק יהודי אחד, כבר יש בית, כבר יש עץ, כבר יש כל, כבר יש יישוב, כבר יש קבוצה, כבר יש מסחר. בואו, תישארו פה, אין לכם לאן ללכת. אני מבטיח לכם, באמת את טובי הבחורים שלנו, ואני לא אכריח, כל אחת תבחר מי שמוצא חן בעיניה, ותקימו פה את היישוב שלכם. אני מציע לכם, כדאי לכם, תאמינו לי שאני אבחר רק את הטובים. צחקנו ועלינו לאוטובוסים. זהו. אז עכשיו אתה רואה מהו אבו עקף. במחנה הוא היה עושה מפקדים, הוא היה עושה, שמענו את קולו, אבל זה לא היה משהו אישי. פה זה היה מפגש מאוד מעניין. לא יכולה להגיד מרגש, אבל שהוא הודה בפיו שבכל מקום שיש יהודים יש צמיחה. יש אין שממה. בתקופה הקצרה הזאת בשבי, היה לך קשר עם הירושלמים מהעיר העתיקה? בוודאי. השבת הראשונה הייתה מעניינת. היו פלמחניקים והיו אנשי העיר העתיקה שרבו, אתם השארתם אותנו, אתם הירים. עד שחברי הקיבוצים הפסיקו את המריבה, התחילו לרקוד, היום שבת. והפסיקו. עכשיו, רק... לא סיפרתי לכם, כן. על מחשבות שעלו בדעתי כשיצאנו, המכוניות האלה לא עמדו, שלקחו אותנו לשבי, כן. לא עמדו קרוב לאנצורים, היינו צריכים ללכת. ואני וחברתי עם השק, עם הספרים, הלכנו. אני לא זוכרת מה קרה עם הספרים, אבל תוך כדי הליכה הסתכלתי אחורה
לראות את, את עין צורים. וראיתי אחד סוחב את הפרה, ואחד הולך עם מכונת התפירה, ואחד, וכמה הולכים עם סליחות, או גוררים מיטות, פשוט באו בשביל השלל. ואז נזכרתי מה שהסיפור של אשת לוט. בציווי, בעצם בציווי, לא להסתכל אחורה. אתם זוכרים? אתה זוכר? לא להסתכל אחורה. ואז אמרתי בליבי, לא הייתי צריכה להסתכל. לא הייתי צריכה לראות את המראה הזה. אשת לוט כנראה קיבלה דום לב, וקראו לזה נציב מלך. אני לא קיבלתי דום לב. אני חזקה, אני צעירה, אבל המראה הזה כל כך חרוט וכואב. מה היה לנו שם? כלום וכלום. ואלה שמחים עם, עם, עם מה שהם לקחו. לסיום, מתיה, החזרה למדינת ישראל, הנסיעה ממפרק לתוך מדינת ישראל. נסענו גם בדרך לשם, בעבר הירדן, בחלק המיושב, היה אסור לנו בערים להרים את הראש. היינו, הם שאלו אותנו, אתם רוצות משהו לעיניים, או אתם תורידו את הראש? כמובן שלא רצינו לקשור את העיניים. תוריד את הראש אפשר לא להרים. אז נסענו לשם, ואותו דבר היה בדרך חזרה. הדרך חזרה הייתה יותר מהירה. ולא עברנו את הקטע, ושוב היינו באוטובוסים סגורים עם בילונות, יפים, עוד יותר יפים ממה שבאנו. הגענו לכפר יונה. אני יודעת שדודי מכפר הרואה עמד וחיכה וחיכה, אבל הוא פספס אותי כי כבר לא היה לו כוח לעמוד על הכביש ולחכות. הם ידעו שאתם חוזרות. כן, כן. וראינו, אז ככה, הרי אי אפשר להיפגש, יהודים וערבים. היה חלק של שטח הפקר, שהצלב האדום חיכה לנו, העביר אותנו ברגל לאוטובוסים שלנו, לא לאוטובוסים, כנראה שביקשו מהם שאנחנו נצעד על הכביש. וצעדנו וראינו חייל עברי עם מדים. זאת הייתה, אני חושבת, אף פעם לא התחבקתי עם מישהו שהוא, בגלל שהוא חייל ושאני לא מכירה אותו. זה היה כל כך מרגש, זה היה הנה הנה, כאילו ימות המשיח, כאילו. עוד לא, אבל, ולקחו אותנו לבית את עין צורים. בנות עין צורים לבית צעירות מזרחי. שם קיבלו אותנו כל כך יפה, עם ארוחה חמה, פתאום צלחת, סכין ומזלג, וואו, מתי אכלנו? זה עורר נשכחות. מיטות עם סדינים מאומלנים, משהו באמת, מקלחות חמות, איזה. כל החודש הזה היינו עם אותם בגדים, לא החלפנו בגדים, עם אותם בגדים, בלי להתרחץ. אפילו לשירותים, אני יודעת, אני השתדלתי להתאפק ככל האפשר, כי השומר, הליגיונר, ישב בדיוק מעל בתי השימוש של הבנות. אמרו לי, מה אכפת לך? מה, את מכירה אותו? מה, זה כאילו, תחשבי על איזה שבשבת שהושיבו שם. אבל הבושה הטבעית, אי אפשר. על כל פנים, הכל כל כך יפה ומבריק ולבן.
חשבתי שאני נמצאת בעולם שכבר מזמן לא ראיתי ולא חשתי בו. אבל באמצע הלילה אזעקה. אז אני מחפשת את הרובה שלי. ואין רובה. עד שאני ככה מתעדכנת, אני לא בעין צורים. אני חושבת שפעם בעין צורים, כשהייתה קריאה לצאת לעמדות, לא פחדתי. ידעתי מה אני צריכה לעשות, ועשיתי. ופה ממש פחדתי, אין לי כלום, אין לי רובה. איפה האיטלקי שלי הקטן? זהו, אבל גם זה עבר בשלום. ולמשפחה, בסופו של דבר נפגשת בתל אביב זה היה? או? לא, ירושלים. טוב, מתיה, אני מאוד מאוד מודה לך על הסיפור האישי והמעניין על התקופה, איך את מסכמת את התקופה הזאת עכשיו? תקופה קצרה סך הכל, נכון. ברוך השם חיית חיים מלאים, נכון, של, נכון. זה סך הכל שנתיים, זה חשובות לך בחיים השנתיים האלו? אני חושבת שיש לי חיים שלפני אין צורים, ויש לי חיים של אחרי. זאת חטיבה שעומדת לעצמה. שמדי פעם מכתיבה לי משהו אם בהשקפת עולם, אם באיזה רגש שעולה, אם זאת חטיבה לעצמה. אז אמנם אני שוכחת שמות, כן, מה לעשות, במרומי גילי, זה קורה. אבל את החיים ואת החוויות שהיו לי שם,